הערב בחדשות, ישראל בדרך לבחירות, נתניהו פיטר את לבני ולפיד. ראש הממשלה בחר אמש לנהוג בחוסר אחריות לאומי, הוא דרש רק כדי שיגידו לו לא. ואז הוא רץ לספר לכם. הבחירות במדינת ישראל יהיו בין ממשלה קיצונית, פרובוקטיבית, פרנואידית, לבין ממשלה ציונית, בטוחה בעצמה. מיד, ראש הממשלה יענה לשאלות. סקר מנדטי מיוחד של חדשות ערוץ 2, מין הצמח ומה נוגבע, מה חושב הציבור על הקדמת הבחירות. הקבלנים, הזוגות הצעירים ומה יקרה למחירי הנדלן, שוק הדיור מגיב לביטול תוכנית מע"מ אפס. בגלל המון מלחמות של אגו בתוך הממשלה הזאת, אנחנו מפסידים, וכל הדור הצעיר נפגע. בגלל הקדמת הבחירות, השר אהרונוביץ שוקל להכריז על מפכ"ל חדש כבר בימים הקרובים. פיגוע או רצח על רקע פלילי, מת מפצעיו אבי בן ציון שנדרס אתמול בשומרון. אין שום ספק שמדובר בפיגוע לאומני. מי שרוצה לגנוב רכב גונב והולך. בתמונות נדירות, חניכה בקורס טייס והמדריך מתנגשים בציפור בזמן אימון. קור הרוח של שניהם הציל את המצב. שלום רב לכם, ערב טוב. ישראל מתמודדת עם שלל איומים ביטחוניים ובעיות כלכליות וחברתיות. אבל אזרחי המדינה הלכו לבחירות כמעט 3 שנים לפני הזמן, כי ראש הממשלה ושר האוצר לא מצליחים להסתדר. ראש הממשלה פיטר הערב את השר לפיד ואת השרה לבני, והמשמעות של בחירות מוקדמות עד חודש מאי לא תהיה ממשלה חדשה, עד חודש יולי לא יהיה תקציב, מחיר למשק של כמעט 3 מיליארד שקלים, שזה אגב כמו כל עלות תוכנית מע"מ אפס, וכל אלה לא מבטיחים יכולת שלטונית טובה יותר בסיבוב הבא. אנחנו כאן עם כתבנו ועם פרשננו, גם הדוקטור מינה צמח כאן עם הסקר שערכה יחד עם מנו גבע. אם הבחירות היו קורות היום, מי היה זוכה לכמה מנדטים, אבל ממהרים קודם כל אליך, אודי סגל, במשרד ראש הממשלה, ממתינים למסיבת העיתונאים בנימין נתניהו. כן, בנימין נתניהו יישא כאן עוד מעט את נאום למה פוצצתי, למה פיטרתי, למה חייבים ללכת לקלפי שוב. נתניהו יסביר, אבל בסוף ההסבר הוא פשוט, הם לא הצליחו להתגבר על משבר די קטן, הקלקולים בינו לבין לפיד הגיעו לרמה של ילדים קטנים שלא הצליחו לסדר ביניהם את העניינים, וזו הסיבה שבסופו של דבר הולכים לקלפיות שוב בעוד 3-3.5 חודשים. נתניהו בעוד כמה דקות ינסה לגלגל את כל האחריות על ראש המפלגה השנייה בגודלה בקואליציה עד לא מזמן, יאיר לפיד, שאותו הוא פיטר לפני כמה שעות, להסביר שאי אפשר היה להתנהל, שאי אפשר היה למשול, ולכן חייבים ללכת לקלפי. הוא יצטרך בקרוב לקבל החלטה מי מחליף אותו בתיק האוצר, גם כהכנה לפריימריז בליכוד, וגם להסביר איך עם הקואליציה שהוא מתכוון להקים, אם אכן ייבחר עם החרדים ועם בנט, יש אפשר לעשות, או תהיה אפשרות לעשות דברים טוב יותר. תודה רבה, אודי. כמובן, אנחנו נעבור אליך ברגע שמסיבת העיתונאים תתחיל. עמית סגל, פרשננו הפוליטי, קודם כל, האם יש עדיין עוד סיכוי לעצור את זה? האם חרדים, למשל, יכולים להיכנס לתוך הממשלה ולמנוע בחירות, או שזהו, הולכים לבחירות, ועל מה הם יהיו הבחירות? יש סיכוי תיאורטי לעצור אותם, כיוון שעוד לא עבר חוק. יש עוד 6 ימים עד שהוא יעבור סופית. נתניהו יודיע הרב שהוא מקדם את החוק לפיזור הכנסת, אבל אחרי, למרות ניסיון העבר העגום, על סמך ההצהרות שצפויות של נתניהו, וההצהרות יותר מוקדם של דרי וליברמן שלא ייתנו יד לממשלה חלופית, אנחנו צועדים לבחירות. על מה היו הבחירות האלה? בסבירות גבוהה לשאלה האם הציבור רוצה את בנימין נתניהו כראש הממשלה, או מעדיף להחליף אותו במישהו אחר, מישהו שאנחנו עדיין לא יודעים מי הוא, כי יש הרבה מאוד ראשי חץ. אנחנו הולכים לבחירות שיראו כמו מרק, באמת, אוסף של מפלגות בגודל קטן עד בינוני. ספק אם איזושהי מפלגה, זו דעתי אישית, תעבור את ה-20 מנדטים. עוד נדבר בהרחבה כמובן, אחרי שנראה את תוצאות הסקר של מינה צמח. כן, ועל היממה הפוליטית הסוערת הזו, והסיכון גם במידה מסוימת שלוקח ראש הממשלה נתניהו עם ההחלטה ללכת לבחירות, הנה הכתבה שלך, עמית. כשיאיר לפיד נכנס אמש בשערי משרד ראש הממשלה, הוא כבר יכול היה לנחש לאן זה הולך. זו הייתה פגישה קצרה ורעה, קדימון לבחירות.
ניסית להדיח אותי באמצעות ממשלה עם החרדים, אמר נתניהו. לפיד השיב, אתה שומע מה שאתה אומר, שאני אלך לחרדים? נתניהו, נו באמת. לפיד, לא היה ולא נברא. נתניהו שוב, נו באמת. שר לפיד, ערב טוב. אהלן. בחמש בערב נפגשו נתניהו ולבני בטקס בבית הנשיא. בדרכה למשרד הגיע אליה טלפון הפיטורים מראש הממשלה יחד עם המכתב שנשלח במקביל ללפיד. נתניהו האשים אותם בחתרנות, לבני האשים אותו בשיחת הטלפון בחוסר אומץ לב. הוא דרש רק כדי שיגידו לו לא, ואז הוא רץ לספר לכם. ראש הממשלה מעדיף להעלות מיסים ולשלם כבר עכשיו למפלגות החרדיות מהכיס של מעמד הביניים הישראלי. זהו דיל עם החרדים מהסוג הישן והרע. הוחלט, כך נראה, לקיים בחירות במדינת ישראל בנימוק המפוקפק מאוד לטעמי של מע"מ אפס. דרכם של השניים בממשלה מסתיימת בשעות אלה. ההצהרות שתשמעו מיד כמעט מבטלות את הסיכוי שהפעם יקרה משהו בסגנון ביטול הבחירות עם מופז. אין שום דיל ליום שאחרי הבחירות. בשבועיים האחרונים, בחודש האחרון, היו שני דילים על השולחן. היה דיל מצד ימין והיה דיל מצד שמאל. אנחנו אמרנו כל הזמן, ממשלה חלופית רק אחר בחירות. אנחנו רוצים שהאזרחים ידעו למה הם הצביעו פעם הקודמת ואיזה ממשלה הם קיבלו. אני עד הרגע הזה בטוח שיכולנו אחרת ולא היינו צריכים להתגלגל לבחירות. אנחנו כולנו היינו צריכים להתלכד, וכרגע במקום להתלכד אנחנו הולכים להתקוטט למספר חודשים. זה לוח הזמנים המסתמן. ביום שני הקרוב תאשר הכנסת חוק לפיזורה המוקדם. זה יהיה באחד מימי שלישי של חודש מרס, 10, 17 או 24 בחודש. החרדים רוצים 24 במרס כי זה יוצא בחופשת בין הזמנים, אבל 17 במרס מסתמן כתאריך מועדף. ובתפקיד הכוכב התורן של הבחירות האלה, האיש הבא. עד שאנחנו לא נראה את חוק פיזור הכנסת עובר בשלוש קריאות, אני והמסגרת והצוות שלי נתייחס לזה כאילו שכרגע אין בחירות. כבר הבוקר בבית דפוס בצפון מדפיסים שלטים לכחלון, אולי יוזמה פרטית. ישראל יוצאת למערכת בחירות אחרי שנה ועשרה חודשים. בחירות שהמרוויחים היחידים מהן יהיו כנראה בעלי בתי הדפוס והפרסומאים. כל השאר בצד המפסיד. טוב, בואו נדבר עכשיו על הסקר שערכה עבורנו דוקטור מינה צמח ומנו גבע. שלום שוב מינה, אבל קודם אנחנו רוצים לראות, הכי חשוב אולי היום, גם לנו, גם לפוליטיקאים, לראות את תוצאות המנדטים, לו הבחירות היו נערכות היום. בואו נראה את הדברים האלה, תוצאות מאוד מעניינות. הנה. 22 מנדטים לליכוד, עלייה קלה, הבית היהודי של בנט מזנק עם 17 מנדטים, העבודה חוזרת להיות המפלגה השלישית עם 13 מנדטים, יש עתיד צונחת לתשעה מנדטים, ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן 10 מנדטים למה שעדיין מכונה בשם הכללי המפלגה החברתית החדשה של משה כחלון, ונמשיך. 9 מנדטים לש"ס, זו ירידה מ-11 מנדטים, יהדות התורה מתחזקת ל-8, מרץ מתחזקת ל-7. המפלגות הערביות שצפויות הפעם לרוץ בגוש 1, 11 מנדטים, 4 מנדטים לתנועה של ציפי לבני וקדימה של שאול מופז לא עוברת את אחוז החסימה. מינה, בוא נדבר איתך קודם כל על השינויים שאנחנו רואים מהמציאות של היום, נגיד בקואורדינטות האלה של כחלון, לפיד, בנט. נתחיל אולי בבנט, כי יש פה תופעה מאוד מעניינת. בנט מתחזק בעיקר מהמצביעים החדשים. הן אנשים צעירים, שלא הייתה להם זכות הצבעה בבחירות הקודמות, שזה כבר בערך 5% מכלל המצביעים, הוא מקבל נתח די גדול מהם, והן מאלה שהייתה להם זכות הצבעה ולא התבעו בבחירות הקודמות. אני רוצה לציין שבמערכות בחירות, במערכת הבחירות הקודמת, אלה הלכו בעיקר לליכוד. הליכוד התחזק מהם. עכשיו יש להם בית אחר, וזה הבית היהודי. עכשיו, מפלגה של כחלון, בוא נגיד עוד משהו, שיש מעברים מעגליים, מפלגה אחת נותנת למפלגה אחרת ומקבלת ממפלגה אחרת. זה לא שמישהו עובר ככה ומפלגה אחרת מתרוקנת. אז כחלון מקבל כרבע התומכים של כחלון באים מהליכוד. הליכוד מקבל מיש עתיד.
אבל כרבע, כחלון מקבל גם מבנט. מקבל מש"ס, למשל? לא, הוא מקבל בעיקר מהליכוד, מיש עתיד, וגם מקבל חלק די משמעותי מאותם אנשים, לא מהמצביעים החדשים, כמו מאותם אנשים שהייתה להם זכות הצבעה, ולא מימשו אותה בבחירות הקודמות. הליכוד נשאר יציב, כמעט קצת עוזבים אותו, קצת נרצים, אבל רוב המצביעים של הליכוד זה כאלה שהיו בליכוד ביתנו. ואותו דבר ישראל ביתנו. ישראל ביתנו מקבל את הנתח שלו מהליכוד ביתנו, אבל הוא גם מתחזק. יש עתיד, זה מעניין, ואולי כשחושבים על הקואליציה הבאה, כדי לדעת שחלק ממצביעי יש עתיד עברו לישראל ביתנו. בואו נצרף אתכם, עמית ואמנון. עמית, יש כאן יכולת שלנו לדבר על גושים? בהלכה שיש כזה דבר, אנחנו לא יודעים מה קורה עם כחלון, כן, לא. תשובה היא שלילי בזנת. אין יותר גושי ימין ושמאל. אנחנו מצטרפים, הולכים לחוות מערכת בחירות, הייתי אומר, מסויטת, שלא תיגמר ביום הבחירות, היא אני תימשך. אני אנסח את זה אחרת. מתוך הבדיקה הזו של המדעת עם הסקר הזה, עולה שמישהו אחר חוץ מנתניהו יכול להיות ראש ממשלה? אז אני אגיד את זה ככה, לכאורה, אם היינו בעולם של גושים, שתי המפלגות הגדולות, דבר חסר תקדים, הם מהימין, הליכוד והבית היהודי, הסיפור גמור, אפשר לסגור את הבאסטה. אבל, א', אנחנו רואים המון המון מפלגות. זה לא שהליכוד מוביל בפער של איזה 15-20 מנדטים, אלה פערים קטנים. ההנחה היא שככל שיתחדדו הבחירות, כל האש תכוון על הליכוד, לליכוד צפוי אתגר גדול. דבר נוסף, השאלה היא מהו גוש. אם באמת לנתניהו יש איזושהי סגירה, גם עם בנט, גם עם החרדים, מספר המפתח הוא 52-53 מנדטים, ואז הוא כבר יכול להיות די בטוח שיש לו את הממשלה. כאן יש לו 56. זה מספר די יפה. הוא היה חותם עכשיו אם הוא היה יכול על תוצאות הבחירות האלה. ועם זאת, ההנחה היא שאלה יהיו בחירות לא קלות לאף אחד מהמתמודדים, ובפרט למתמודד בנימין נתניהו. המצור עליו, הקמפיין שכולם ינהלו לו על הראש, אני אומר כולם, כולל לדעתי גם בנט, הוא כזה שנתניהו ימצא את עצמו כמו ב-99. השאלה היא, האם הוא לא יש אהוד ברק? כן. וכרגע, טרם נמצא אהוד ברק הזה. אנחנו מיד התחלנו, אני רוצה עוד להראות כמה שאלות מהסקר הזה, שאלות מעניינות נוספות לציבור הישראלי. מה דעתך על ההחלטה להקדים את הבחירות? ובכן, 38% מהציבור תומכים, 55% מהציבור, רוב מובהק, מתנגדים לבחירות עכשיו. שאלו גם, מי אשם בפירוק המוקדם של הממשלה? 39% מטילים את האשם על ראש הממשלה נתניהו, 30% מכוונים אצבע מאשימה לשר האוצר המפוטר לפיד, ו-23% מאמינים ששניהם אחראים באותה מידה. בנוגע לחוק מע"מ אפס, הבייבי של לפיד, 48% הנשאלים תומכים בחוק, שכבר לא יעבור בקרוב, 33% מתנגדים לחוק. ולשאלה, בעצם את סקר המנדטים אנחנו ראינו לפני רגע, אמנון, אנחנו איתך בניסיון להבין את כן. כל זה. תראי, כשאת מראה את החלק השני, זה מרמז על הצפוי בימים ובשבועות הקרובים. רוב הציבור חושב שנתניהו יקדים את הבחירות מסיבות, בוא נאמר, שטרם התחברו, אבל מסיבות שאינן טובת המדינה. שמים את האשם עליו, לדעתי זה ילך עוד ויתחזק, ונדמה לי שהציבור זוהם לא פחות על השחיקה של כללי המשחק, ועל מהלך שהוא לא טוב, לא מדינית, לא ביטחונית, הוא בוודאי לא טוב כלכלית. זה יכול להתרגם פשוט באחוזי הצבעה נמוכים, זה לא בהכרח להתרגם בכך שלא יצביעו נתניהו. נכון, בהמשך, לעניות דעתי, צפויה ירידה לליכוד, ולמשל, גדעון סער מהבוקר מקבל קריאות מחברי ליכוד לבוא ולאתגר את נתניהו. לא יודע אם יעשה זאת, לא יעשה זאת, אינני יודע. אבל בסוף אנחנו מגיעים לשפיץ. השפיץ זה כחלון וליברמן. בדיוק. כחלון לא עזב את הליכוד כדי לחזור ולהמליך את ביבי. כן. ליברמן בוודאי לא רוצה לראות את נתניהו, לכן לדעתי, לא רק שנכנסנו כאן לאיזושהי אנומליה מיותרת כן. ובלתי אפשרית, התוצאות מבחינת נתניהו בתום הבחירות לא יהיו נעימות ונוחות יותר מאשר בבחירות האחרונות. סיר כחלון ליברמן, זה מעניין גם כי שמענו גם את יעל גרמן, גם את ציפי לבני, שתיהן לא התחייבו על כך שהמפלגות שלהן לא יישבו עם נתניהו אחרי הבחירות, ולכן זה עושה את זה עוד יותר מעניין. את מה שאתה אומר, אנחנו ממתינים לדברים שיגיד תכף ראש הממשלה נתניהו, גם על זה צריך לומר מילה, הוא צריך לשכנע את הציבור למה הבחירות האלה היו הכרחיות. עכשיו. הנה, עכשיו ראש הממשלה פותח את דבריו. נתניהו מוודא שכולם בשידור. ערב טוב לכם, אזרחי ישראל. אני פונה אליכם הערב, כי במצב הנוכחי, מתוך הממשלה הנוכחית, אי אפשר להנהיג את המדינה. והאחריות שלי כראש הממשלה היא להנהיג את המדינה.
לשמור על הביטחון, לפתח את הכלכלה, להוריד את יוקר המחיה, לדאוג לכם, אזרחי ישראל. את הדברים האלה עשיתי במשך 4 שנים רצופות בממשלה הקודמת. אני מאמין שזו הייתה אחת הממשלות הטובות ביותר, היציבות ביותר בתולדות ישראל. ממשלה שלא פסלה שום חלק של העם, ממשלה שהייתה ממשלת אחדות אמיתית, זו ממשלה שעשתה המון. כבישים, מחלפים, רכבות, קשרים, גדר ההפרדה בדרום, שבלמה לגמרי את ההסתננות, חינוך חינם מגיל 3, רפורמה בסלולר, טיפול שיניים חינם, הקמת בית ספר לרפואה בגליל. כל אלה ועוד דברים רבים אחרים, תוך כדי מאמץ אדיר למנוע מאיראן לממש את תוכנית הגרעין שלה. אבל אני חייב להגיד לכם שבממשלה הנוכחית הרבה יותר קשה לעשות דברים למען הציבור. אמנם במבצע צוק איתן הובלתי בהרמוניה יחד עם שר הביטחון והרמטכ"ל את מהלך המבצע. אנחנו פעלנו באחריות, בשיקול דעת, בנחישות. אני לא שהייתי לשום התלהמות ולשום רעש מרעשי הרקע. הענקתי את המערכה מתוך ראייה כוללת של טובת העם והמדינה, תוך שמירה על ביטחונם של אזרחי ישראל וגם חיילי ישראל. אבל בממשלה הזאת הרבה יותר קשה. קשה לעשות את כל הדברים האחרים שדרושים לביטחונם ורווחתם של אזרחי ישראל. כי בניגוד לקודמתה, הממשלה הנוכחית, מיום היוולדה, הייתה ממשלה לעומתית. ואני חייב להגיד לכם גם שהיא נכפתה עליי. היא נכפתה עליי בגלל תוצאות הבחירות. והסיבה פשוטה, כי מפלגת השלטון בהנהגתי, הליכוד, לא קיבלה מספיק מנדטים. פשוט, זו הסיבה. ולכן כמעט מהרגע הראשון, ואולי גם מסיבות אחרות, היו בממשלה הזאת חיכוכים וכיוונים מנוגדים. היא התנהלה תחת תכתיבים, תחת איומים, תחת אולטימטומים, והתנהלה תחת התקפות בלתי פוסקות. מתוך הממשלה, על הממשלה, ועליי כמי שעומד בראשה. אני רוצה לתת לכם מספר דוגמאות. אני קבעתי 3 עקרונות שעליהם יש הסכמה ציבורית רחבה. אחד, מדיניות תקיפה נגד תוכנית הגרעין של איראן. 2, תביעה מהפלסטינים להכיר בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. 3, מדיניות ברורה וחד משמעית בעד בנייה בירושלים. עכשיו תראו כיצד לבני ולפיד התייחסו לשלושת הנושאים האלה. 0.5 שנה לאחר הקמת הממשלה, לפיד אמר, אני שמח לשמוע מנגינה חדשה מאיראן. נו טוב. שבוע לאחר מכן, כשהוריתי למשלחת ישראל באום להחרים את נאומו של נשיא איראן רוחני בעצרת הכללית, אמר לפיד, החרמת נאום רוחני היא טעות. ברעיון אחר אמר לפיד, אין צורך לדרוש הכרה בישראל כמדינת הלאום היהודי. לפני כחודש, בתגובה למימוש תוכנית בנייה של 1,000 דירות בשכונות היהודיות בירושלים, הודיע לפיד שהוא מתנגד לבנייה הזאת. ציפי לבני, שהיא שותפתו לדיל הפוליטי, הצטרפה אליו מיד אחר כך ואמרה שהבנייה בירושלים היא חסרת אחריות. טוב, לבני האחרונה שיכולה להטיף למישהו על אחריות. בחודש מאי השנה היא נפגשה עם אבו מאזן בניגוד גמור להחלטת הקבינט שלא ייפגש באותה עת, וגם בניגוד להנחיה מפורשת שלי לא לקיים את הפגישה. לאחר מכן היא הוסיפה ואמרה, בעודה מכהנת כשרת משפטים בממשלה, החרם של נתניהו על אבו מאזן טיפשי. והיום לפני שעה קלה היא תקפה שוב את הממשלה בראשותי. דבר אחד משותף ללפיד ולבני בהתנהלות שלהם. רוממות הפוליטיקה החדשה בגרונם, אבל בפועל הם עושים פוליטיקה ישנה במלוא כיעורה.
בשבועות האחרונים הם הצטרפו לניסיונות לפתות את הסיעות החרדיות להדיח ראש ממשלה, בעודם יושבים בממשלה. אגב, אלה אותן סיעות חרדיות שלפיד טוען חדשות לבקרים שהוא מסרב לשבת איתם. ועל כך העידו חברי כנסת מהסיעות החרדיות וגם אחרים. שר אוצר שנכשל בניהול הכלכלה חובר במחשכים לשרת המשפטים על מנת לפעול נגד הממשלה ונגד העומד בראשה. במילה אחת, קוראים לזה פוטש. רבותיי, ככה אי אפשר לנהל ממשלה. ככה אי אפשר להנהיג מדינה. ועל כן, לפני זמן קצר, הנחיתי את מזכיר הממשלה להוציא מכתבי פיטורים לשרים לבני ולפיד. ועל כן, גם מסיבת הצורך להביא להתנהלות ולממשלה יציבה ותקינה, על כן החלטתי לפעול לחקיקת חוק לפיזור הכנסת וללכת לבחירות בהקדם האפשרי על מנת לקבל את אמון העם. אני לא אסבול יותר אופוזיציה בתוך הממשלה. אני לא אסכים למצב שבו שרים מתוך הממשלה תוקפים את הממשלה והעומד בראשה, וכל זה משיקולים פוליטיים צרים ובחוסר אחריות לאומי. אני מאמין שאתם, אזרחי ישראל, רואים לממשלה חדשה, טובה יותר, יציבה יותר. ממשלה רחבה שבה ניתן יהיה למשול ולהנהיג את העם ואת המדינה בשיתוף פעולה של כל חבריה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, זה לא דבר פשוט עבורי מה שאני עושה כאן הערב. אבל דבר עקבי. בשנת 2000 אני ויתרתי על אפשרות ודאית להיות ראש ממשלה. ועשיתי את זה כי לא היה לי את הרוב הדרוש בכנסת, אף פי שהייתי נבחר בוודאות, ברוב עצום לראשות הממשלה, בבחירות ישירות. ויתרתי על ראשות הממשלה כי לא היה לי את הרוב הדרוש בכנסת, את המנדטים הדרושים למשילות אמיתית. וגם היום אינני נצמד לכיסא. אני לוקח על עצמי במודע סיכון אישי, לטובת הניהול התקין של המדינה והממשלה. בחירות תכופות, זה לא דבר טוב. אבל ממשלה שאין בה משילות, ושיש בה שרים שפועלים נגדם מבפנים, זה דבר גרוע שבעתיים. צריך לקיים בחירות מהירות ולהקים ממשלה חדשה, מאוחדת וחזקה. ואני אומר לכם שוב, לצורך זה צריך מפלגת שלטון גדולה. אלה מכם ששומעים אותי עכשיו, שרוצים ראש ממשלה מהשמאל, יוכלו לבחור מועמד ראוי ממפלגות השמאל. ומי שרוצה ראש ממשלה חזק מהמחנה הלאומי, כלומר מרכז ימין וימין, אני מבקש מכם לבחור במפלגת השלטון בהנהגתי, הליכוד, כדי לתת לי מנדט אמיתי להנהיג את העם והמדינה. תודה רבה לכם. אדוני ראש הממשלה, אזרחי ישראל שואלים אותם, למה הולכים לבחירות? על מה הבחירות בכלל? ואתה מביא כאן טיעונים נגד שרים שלך. השאלה אם א', אם יש לך אחריות על כך שלא הצלחת לפתור את הבעיות עם השותפים שלך בקואליציה. והשאלה השנייה היא, מה לגבי ליברמן ובנט? בנט אמר שלממשלת בטונדות אין זכות קיום. ליברמן קרא לך אססן שלא מימש את הבטחת הבחירות שלו למגר את חמאס. גם הם מועמדים לפיטורים על פי ההיגיון שהצגת היום? תראה, אנחנו הולכים לבחירות כי אי אפשר להנהיג את המדינה באתגרים הכבירים שיש כאן, מתוך ממשלה כזאת שאין בה ניהול תקין. זה לא דבר ילדותי, זה לא משחק ילדים. להוביל את המדינה, לארגן אותה להגנה, מפני צבר האיומים, לחמש אותה במיירטים של כיפות ברזל ובנגמשים ומוגנים ובמעילי רוח לטנקים. אני אומר לך מעט מעט ממה שאנחנו צריכים לעשות. וגם להתמודד עם ההתקפה הבינלאומית עלינו, שבאה מכל עבר, אי אפשר לעשות מתוך ממשלה שיש בה כל הזמן ניגודים ואולטימטומים. אי אפשר לעשות את זה מתוך ממשלה שתוקפים אותנו מתוך הממשלה, תוקפים את ישראל, מצטרפים להתקפות הבינלאומיות עלינו. צריך משהו אחר. אז קודם כל, אי אפשר להמשיך כך. וזה לא דבר של זוטות, זה לא דבר קטן, ואני מאוד עקבי בעניין הזה. כפי שאמרתי, גם בשנת 2000 אמרתי, אני לא אלך והוביל ממשלה שאי אפשר לנהל אותה, וכאן צריך לנהל את הממשלה הזאת. ובכן עשיתי, אני עושה את מה שאני עושה לטובת העניין הזה.
ביחס לשרים אחרים, אני גרתי והעברתי מה אני רוצה. ובאמת זה במידה רבה נפסק, נפסק לגמרי. חוץ ממקום אחד, השרים לבני ולפיד לא הפסיקו. אתה יודע, לפני חודש וחצי, כינסתי במשרדי את ראשי סיעות האופוזיציה, ואמרתי להם, תראו, מוכרחים להפסיק את זה. להפסיק את ההתקפות, להפסיק את כל המהלכים ואת כל הקלקולים הללו. אתם רוצים להמשיך ביחד? בואו נלך ביחד. לצערי, ההתקפות הללו שתיארתי כאן רק הלכו והתגברו, כולל היום, אפילו היום, אתמול, היום. ככה אי אפשר להמשיך. צריך ללכת ולבחור ממשלה חדשה, חזקה יותר, יציבה יותר. אדוני ראש הממשלה, אתה מאשים את לבני ולפיד בחתרנות. יש דיווחים רבים שגם אתה ניסית לרקום דיל מאחורי הגב עם החרדים לקראת הליכה משותפת לממשלה לאחר בחירות. האם אתה מאשים את לבני ולפיד באותו דבר שגם אתה עושה? אני רוצה לחזור על שאלה של עמיתי שלא ממש ענית עליה לדעתי. אתה מפטר את לבני ולפיד על חתרנות. בנט אמר שאתה סובל מאובדן עקרונות ערכי. ליברמן אמר שאתה הססן בזמן מלחמה. זה נדמה לי אדם המיושב, הרגיל, חמור אף יותר בזמן מלחמה, לא פיתרת אותם. האם אתה מבין את התחושה בציבור שעכשיו אתה הולך לבחירות על בסיס של אגו, על בסיס של פגיעה אישית באגו שלך ולא לטובת המדינה? תשמע, הערתי להם בזמן המלחמה, אתה זוכר את זה היטב, זה נפסק במידה רבה, הייתה עוד איזו הערה, וגם זה נפסק. גם היא נפסקה, זה חשוב, דברים האלה הפסיקו. זה לא נפסק במקרה של השרים הללו, ולא סתם אני מספר לך. גם על ההתקפות וגם על החתרנות. עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר נוסף, ושיהיה ברור. אין לי שום הסכם עם החרדים, לא רקמתי איתם שום הסכם, לא עשיתי שום דיל. להפך, מי שמאשים אותי בזה, הוא זה שרקם עסקאות כאן. ניסה, לא הצליחו. ניסו, לפיד ניסה עם אותם חרדים שהוא מסרב לכאורה, פומבית, לשבת איתם. יחד עם מפלגות אחרות, ניסו לעשות דיל. אין ממשלה חליפית מהצד של לפיד ובוז'י הרצוג ללא החרדים, זה ברור כשמש. אבל יותר מזה, אני רוצה להגיד לך מה אני כן ביקשתי. ביקשתי באופן פומבי, לא במחשכים ולא בדילים ולא שום דבר. אני ביקשתי מן היום הראשון, כשהקמתי את הממשלה הזאת, להקים ממשלת אחדות לאומית רחבה. בממשלה הקודמת הייתה מפלגת העבודה, ישראל ביתנו, הבית היהודי, וכן, גם המפלגות החרדיות. אני לא מדיר אף אחד ולא מחרים אף אחד. אני חושב שזה עיקרון פסול. רציתי ממשלה רחבה ככל האפשר. חזרתי על הקריאה, לא הצלחתי. לא הצלחתי, ולא אפשרו לי. אבל רציתי לשחזר את אותה ממשלה רחבה שעשינו ב-2009. קראתי לזה שוב, לממשלת אחדות רחבה, בזמן מבצע צוק איתן, וקראתי לזה שוב בפיגוע הנורא שהיה בבית הכנסת. אז אני בהחלט מעוניין להכניס את החלקים השונים של העם לתוך הממשלה, בתנאי כמובן שאפשר לעבוד בהרמוניה, ואני לא מסתיר את זה. אין שום דיל. אדוני ראש הממשלה, מתקפה חריפה מאוד של ראש הממשלה נתניהו על השרים לבני ולפיד. לא היינו עכשיו בתוך חוק תעמולת בחירות, לא היינו יכולים לשדר 90% במסיבת העיתונאים הזו, אבל הנה הבאנו את הדברים העיקריים. עמית, הערה שלך, אמנון, הערה שלך על הדברים. דוגמאות נהדרות של נתניהו על החתרנות של לפיד ולבני הן רק נורא ישנות. הן ממאי ומיולי, למה לא אז הוא פיטר אותם? ואני מצטרף לשאלה של אודי, למה לא את בנט וליברמן? שעד לרגע זה לא בדיוק קיבלנו עליה תשובה. נכון, זה דבר ראשון. דבר שני, ראינו כאן את הקמפיין של נתניהו. אתם, ה-35-40% שרוצים אותי כראש ממשלה לפי הסקרים, תצביעו רק לי. אל תלכו לבנט, אל תלכו לכחלון, אל תלכו לאיווט. הצביעו לי, השאלה אם זה יעבוד לו בקמפיין עם המון מפלגות. שמי, הזיכרון ממש מתעתע. הוא מדבר על הממשלה הקודמת. ממשלה עם 39 שרים וסגני שרים הבזבזנית בתולדות ישראל. יוקר המחיה מזנק, יוקר הדיור מתחיל להיות בשמיים. ואז הוא עובר לנושא הביטחוני. מר נתניהו, מבצע עמוד ענן שהכין את צוק איתן, והנושא השחוק, איראן פעם 100. אז כדאי להזכיר, רוב האינטליגנציה הביטחונית, משבתאי שביט ראש המוסד שהוא איש ימין עד השמאל, מצביעים בדיוק על הנקודה שלדעתם נתניהו לא קשיר בנושא הביטחוני. אנחנו איתך, יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג, אתה יכול לשבת כאן ולומר שביהי מה אם בנימין נתניהו נבחר שוב לרשות הממשלה, אתה לא יושב איתו הממשלה? אני יכול לומר שמה שראינו כאן זה מופע של בכיינות, של ראש ממשלה שיש לציבור הזדמנות להחליף אותו ומהר, ולקחת את המדינה לכיוון אחר. ואני מתחייב לציבור, וחוזר ומתחייב לציבור. אני מסוגל להרכיב ממשלה חלופית
לאחר הבחירות ולקחת את המדינה לכיוון הרבה הרבה יותר טוב. הציבור הזה, לפי סקר של מין הצמח, לא רק שלא נותן לך יותר מנדטים ממה שהיו לך למפלגת העבודה בבחירות האלה, אלא אפילו פחות, 13 מנדטים. אז איך אתה יכול להיות האיש אסביר. מתמטית שלוקח? מכיוון שאני מאמין שברגע שאנחנו נהיה בתוך מערכת בחירות, תהיה התחזקות גם של הגוש, מכיוון שצריך לפעול כגוש, ובוודאי במערך מפלגות חזק, מכיוון שבהתאמה לראש ממשלה, כולל בערוץ המתחרה, הייתה לי עלייה דרמטית, אני מציב היום אלטרנטיבה לנתניהו, ואני אומר שהגיע הזמן, ואני שואל, ואני מקבל 19% בעלייה תמידית לראשות הממשלה, כשנתניהו יורד, בסוף זה יתורגם גם למנדטים, כאשר מפלגת העבודה היא בראש הגוש, זה יהיה רק הליכוד או העבודה. זה מה שזה יהיה. אתה יכול לומר, אני בלי אגו, אם יהיה מישהו יותר חזק ממני בגוש, אני מפנה את מקום ראשון ללפיד או לכחלון או לכל אדם אחר? ואני אגיד לך, תשמעי, כל היום מחפשים פה כל מיני אלטרנטיבות. יש רק אלטרנטיבה אחת, ואני חוזר ואומר, נתניהו עשה תעמולה, אז גם אני אעשה תעמולה. ואני אומר, מפלגת העבודה היא הבית הטבעי לכל המאוכזבים, לכל מי שדואג היום לעתיד המדינה, לכל מי ששמע את הנאום הזה, שלא עסק במקרר של האזרחים, לא עסק בהכנסה שלהם, לא עסק בפערים החברתיים, במצוקות שלהם, במה שמאמללת אותם הממשלה הזאת, ללא הרף, שכל האחריות רובצת לפתחו של בנימין נתניהו. בוא ספר לנו מה היה בדיל הזה שמדבר עליו נתניהו, לפיד, לבני לכאורה, גם אתה דיברת איתם, גם אתה היית שם בתוך הסיפור הזה? אני אומר כך, אני ראש אופוזיציה. כראש אופוזיציה אני מדבר עם כל המפלגות, עם כל ראשי המפלגות. גם בנימין נתניהו כל התקופה בדק בדיקות עם כולם, שלא יתהדר בנוצות לא. דרך אגב, אני באמת חושב שללפיד למשל, שישב כשותף בכיר בממשלת נתניהו, יש אחריות למצב הזה. אבל בסופו של יום, בתור ראש אופוזיציה, בוודאי שאפשר היה לעשות קואליציה חלופית. זה לגיטימי. מה הוא מתהדר? מה יש לו עכשיו להתבחין על זה? הוא חלק מהמשחק הזה, הציבור רואה את זה, ולציבור נמאס, והציבור מקבל תחושת גועה. אז תדבר קצת על איראן, אתה לא מדבר על איראן. איראן זה נושא חשוב. כאשר אני מאמין שמעמדה הבינלאומי של ישראל תחת כהונתי יהיה הרבה יותר טוב גם בנושא האיראני. מה אתה חושב על מה שיאיר לפיד אמר שנתניהו הולך עם החרדים? זאת אומרת, לפיד די פוסל את החרדים בעצמו, אתה תשב עם החרדים? אני אומר שכל המפלגות יכולות להיות איתנו בקואליציה. אני מסתכל על כל הקבוצות בחברה הישראלית בגובה העיניים. מפלגת העבודה עושה את זה מצוין בכנסת. יש לנו סיעה נהדרת. אנשים מצוינים ושורשים ואם עמוקים. ואם תגיע למסקנה. והגיע הזמן לחזור בלי מפלגות אווירה ישר לשורשים. זה או הליכוד או ואם העבודה. ואם תגיע למסקנה בסוף שמישהו אחר מהגוש הוא יכול לנצח נתניהו. אבל אני הרגע שאלה את השאלה לא, הזאת. אבל לא, כל כך מחפשים, אבל לא כל כך ענית. חבר'ה, נגמר עידן הכוכבים. בעבודה קשה. באמת בעבודה קשה. אני מסוגל להחליף את בנימין נתניהו. בעבודה קשה. תודה רבה, יושב-ראש האופוזיציה יצחק הרצוג. ואנחנו עכשיו אומרים שלום לשר, עדיין שר בשעות הקרובות לפחות, ב-48 שעות הקרובות, השר שי פירון יש עתיד. שלום לך. שלום, שלום, אני תערב טוב. לפי הסקרים שלנו, לפי הסקר של מין הצמח ומנו גבע, יש עתיד צונחת לתשעה מנדטים. גם אם תאמר לי שזה רק סקר, הרי ברור שיש פער בין מפלגה שבאה מבחוץ כהבטחה גדולה, לבין מפלגה שהציבור כבר רואה בה חלק מהכישלון של ממשלת נתניהו. גם בבחירות הקודמות התחלנו את הקמפיין עם מספר מנדטים מועט והפתענו. אני מניח שכאשר הציבור ייחשף לרפורמות האדירות ששרי יש עתיד כל אחד במשרדי מסע, אני מניח שהתוצאות תהיינה אחרות לחלוטין. אני מאמין שהרפורמות האלה לא יקרו, שי פירון. אני מניח שיבחרו בנו שוב פעם כדי שהם יקרו, כי אם רק הייתי מונע עכשיו מה אפשר לעשות בשני מיליארד שקלים שהולכים להתבזבז על בחירות, איזה דברים אפשר היה לעשות לטובת ילדים, לטובת אנשים מוחלשים, לטובת תושבי הפריפריה. אבל אני מניח שאנחנו כולנו חזינו עכשיו באחד מהנאומים האחרונים של ראש הממשלה בנימין נתניהו. זה היה חלק ממופעי הסיום. זה היה מופע מבהיל, מלא היסטריה, מלא בכי ונהי. זה עוד פרק בסדרה הישרדות שבנימין נתניהו כותב כבר הרבה מאוד שנים, אבל אני מניח שעכשיו תם התקופה במדינת ישראל. אנחנו מתחילים לבנות עידן חדש, עידן שיש בו תקווה גדולה, עידן שיש בו חינוך ושוויון ומעמד ביניים שפורח ושיח ישראלי חדש. אגב, בהקשר הזה אתה בטוח תסכים עם יצחק הרצוג. רק אני אגמור את המשפט, אני רק אגמור את...
אני רק אסיים את המשפט. אני חושב שנאום הבלהות הזה, עוד כמה חודשים ספורים, ייכנס לפנתיאון של הנאומים האזויים שראינו, ותחתיו נראה ראש ממשלה, אני מקווה שזה יהיה לפיד, אבל נראה ממשלה חדשה, מלאת תקווה, מחייכת, ערכית, לא כוחנית, שיודעת לאן לקחת את ישראל. אני מבינה. ממשלת נתניהו חולפים ימיה, וגם חולפת ימיה של הנקודה בסוף משפט. בכל זאת, שי פירון, אני אנסה לבקש ממך תשובה קצרה. דיבר גם יצחק הרצוג כאן על ה... הוא הגדיר את זה גם בחיינות של נתניהו, במילותיו שלו. גם אתה מדבר על בכי ונהי. יש סיכוי שתשבו ביחד, שיהיה גוש כזה של יש עתיד ומפלגת העבודה? אני חושב שכרגע לא צריך להתעסק בשאלות של נבואה, הדברים האלה ייבחנו בזמן הקרוב. יש למדינת ישראל משימה אחת והיא תקווה. והאדם היחיד שמונע תקווה מאזרחי ישראל נכון להיום הוא בנימין נתניהו. כל מי שיכול להביא תקווה לישראל צריך לעשות את כל מה שהוא מסוגל, כי אחרת עתידנו יהיה רע. אתה יכול לומר בוודאות שהשר לפיד לא פנה לחרדים כדי לדבר איתם על ממשלה חלופית? ככל הידוע לי, אנחנו לא מתעסקים ברמאויות ובשטיקים וטריקים. אני מניח שהאדם הוזה מיורה ליבו, כי זאת הדרך שבה הוא רגיל לפעול. לנו יש יכול להיות שיש דברים שאתה לא יודע, אנחנו נחליף את ראש הממשלה בבחירות. יכול להיות, יכול להיות, אבל אני מכיר את יאיר לפיד אישית, וזה שווה יותר מכל שטיק פוליטי. אנחנו נחליף את בנימין נתניהו בדין, כי זה מה שישראל צריכה. אגב, אם לא תחליף את בנימין נתניהו בדין, ישבה גם השרה גרמן כאן במהדורה המוקדמת, שאלתי אותה אם היא יכולה להתחייב שיש עתיד לא תשב בקואליציה עם בנימין נתניהו מייבחר, היא לא התחייבה לכך. אתה יכול לתת כזאת התחייבות? אני חושב שאנחנו רק בתחילתו של קמפיין בחירות. לקמפיין בחירות יש דינמיקה. אין שום סיבה שנתחייב, לא בגלל שאני מרגיש ססון, רק שנייה, אני אומר את הדברים. אני חושב שבנימין נתניהו יצטרך להחליט אם הוא יושב בקואליציה יחד איתנו. זאת תהיה התוצאה אחרי הבחירות הקרובות. עדיין נשאר. תראה, מי שראש ממשלה כל כך מוצלח, ראש ממשלה כל כך מוצלח שמתחיל את הקמפיין עם 22 מנדטים בסקר שלכם, צריך לעשות חשבון נפש גדול. אזרחי ישראל ראו את זה היום. גם הם מבינים שמי שמתחיל את הקמפיין אחרי 3 קדנציות עם 22 מנדטים, כנראה שכולם חושבים שהוא סיים את תפקידו על במת ההיסטוריה. השר פירון, תודה לך על הדברים האלה. תודה גם לכם, ערב טוב. ערב טוב שיהיה. אנחנו עכשיו ממשיכים במהדורה הזו, יוצאים להפסקה קצרה ונחזור עם כל הדיווחים והפרשנויות. אנחנו ממשיכים בחדשות וכמובן מראים שוב אליך אודי סגל שם במשרד ראש הממשלה עם הערות על דבריו של נתניהו וגם על האיש שאולי לא הוזכר כאן מספיק במהדורה הזו, אביגדור ליברמן. כן, צריך לומר, תראי, שר החוץ אביגדור ליברמן בימים האחרונים על תקן המבוגר האחראי, הוא היחידי שניסה למנוע את המשבר הזה, ניסה להוריד את האנשים מהעץ, ניסה לגרום לכך שזה לא יגיע להתפוצצות שהייתה. מצד שני, הוא גם זה שבלם כל ניסיון לתרגיל פוליטי. גם אם נתניהו רצה להקים קואליציה עם החרדים, ליברמן הבהיר, אגב, לכל הצדדים, או הרכב הנוכחי של הממשלה, או שהולכים לבחירות, אמר ועשה, ובסופו של דבר זה הוביל את ההחלטה של נתניהו. לגבי היעד המספרי, אגב, זה יהיה מעניין לראות אם ליברמן ילך לטיקט הזה של המבוגר אחרי, עד הבחירות עם התוכנית המדינית החדשה הישנה שלו, כביכול של תוכנית השלום. אגב, לגבי היעד המספרי, שמענו את נתניהו כאן מדבר על כך שהוא רוצה שכולם יצביעו למפלגת השלטון, יש לזה יעד כמותי ברור, מעל 20 מנדטים. נתניהו בשיחות סגורות מדבר עם בכירים בליכוד שאומרים לנו, ברור לנו, מעל 20 מנדטים יש לו סיכוי להיות ראש ממשלה, 25 מנדטים הוא ראש ממשלה עם ממשלה נוחה, מתחת ל-20 מנדטים לא יעזור שום דבר, הוא לא יוכל להיות ראש ממשלה בישראל אחרי הבחירות הבאות. נדמה לי שזה היעד שהליכוד מציב לעצמו, יעד לא מאוד שאפתני, אבל גם לא פשוט. כן, אני מזכיר שלפני הבחירות הקודמות עם החבירה לליברמן דיברו על 45 מנדטים, אז זה מראה לנו את תמונת המציאות. עכשיו, אודי, תודה רבה. והבחירות המתקרבות יכניסו להקפאה עמוקה שלו, למר יבטלו בעצם את תוכנית הדגל של שר האוצר לפיד, חוק מעם אפס. זוגות צעירים רבים שחיכו ולא קנו דירה עד להעברת החוק בכנסת, מרגישים כעת מרומים, ובינתיים חוסר הוודאות בשוק הדיור גדול, ומחירי הדירות ממשיכים לעלות. הכתבה של אדוה דדון ונועה אורון. אחרי 8 חודשים שבהם צמד המילים מע"מ אפס ריחף מעל ראשינו, היום הוא כנראה נעלם מהלקסיקון. מאוכזבים? מאוד. מאוד. זה פשוט לקח לנו את האופציה של לקנות דירה. עם קריסת הקואליציה והליכה לבחירות צפוי לקרוס גם חוק מע"מ אפס. לא מעט זוגות צעירים שזכאים להטבה כבר התייאשו ורכשו דירה, אבל אלו שחיכו לחוק, כמו שיראל וניב, מרגישים היום באופן רשמי, עבדו עלינו. הייתה דירה וקומה שהיה נראה שברגע שעובר המע"מ אפס הן שלנו, והיום התחושה היא קשה. כנראה שבגלל המון מלחמות של אגו בתוך הממשלה הזאת אנחנו מפסידים.
וכל הדור הצעיר נפגע. החוק אמנם אושר בקריאה ראשונה, אבל השנייה והשלישית מעולם לא הגיע. ביש עתיד עבדו קשה כדי לגייס קולות בעד החוק, בזמן שכלכלנים הזהירו מפניו. אמש גם נתניהו דרש מלפיד להקפיא את החוק, אבל לפיד מסרב ומעדיף לפרוש מהממשלה. כאילו ילדים קטנים שלא מסתדרים ביניהם. מה הבעיה להעביר חוק מעם אפס ולהמשיך לכהן, או לדאוג לזוגות צעירים באיזו דרך אחרת? תראו כאילו מה קורה פה, זו מדינה שאי אפשר ללכת אפילו למכולת ולקנות אוכל. יש משחק פוליטי של תוכניות ושל יוהרה ושל אגו בין המפלגות. מי שנדפק בסוף זה רוכשי הדירות. בחודשים האחרונים זוגות זכאים להטבה המתינו בציפייה לחוק ולא רכשו דירות. השוק קפא ורשם צניחה של עשרות אחוזים במחירה או בנייה של דירות חדשות. כל זה בזמן שמחירי הדירות המשיכו לעלות. כולם חיכו על הגדר. האנשים שזכאים להטבות האלה של המע"מ חיכו כי למה לקנות עכשיו אם אפשר יותר זור אחר כך. ואחרים חיכו כי אמרו שיכול להיות שהירידות בשוק יביאו למצב של קנייה יותר טובה. חוסר הוודאות בשוק גרם גם לקבלנים לחכות ולעצור בנייה של עשרות אלפי יחידות דיור, עצירה שתשפיע על שוק הנדלן בשנים הקרובות, גם אחרי שעננת המע"מ תיעלם. בשנת 2015 יהיה מחסור גדול בדירות, ולכן מחירי הדירות יעלו. מי שחיכה בדיעבד לנושא הזה של המע"מ בשנה האחרונה, זה חוק מע"מ אפס עלה לציבור כמיליון שקלים וחצי, כפי שמעריך היום השמאי הממשלתי, וזו רק ההתחלה. על פי התחזיות, ביטול החוק יגרום לעלייה משמעותית במחירים, ובמשרדי המחירות כבר לוחצים היום, קנו דירה עכשיו. קני היום דירה. תבואי מחר, זה כבר המחירים יעלו. כבר קיבלנו היום מחירון חדש של עליית מחירים. ולמה חיכינו עד עכשיו? זאת אומרת, תחושה היא כן, סוג של עבדות. עבדו עלינו ויותר, מה יהיה? אולי עשינו טעות שלא קנינו דירה בחצי שנה האחרונה. מבאס. מחירי הדירות בישראל זינקו ביותר מ-80% בחמש השנים האחרונות, ואם חשבנו שחוק מע"מ אפס יהיה הסנונית הראשונה לירידה, נראה שטעינו. את הדירה הזו שפה אתה מצלם, אנחנו כנראה נעזוב עד סוף השנה ונחזור לגור עם ההורים לאיזושהי תקופה. והכל מתוך איזושהי שאיפה, לחסוך יום אחד, כן, להיות מסוגלים להגיע לדירה. שר האוצר לפיד אמנם הבטיח היום שהליכי החקיקה יחודשו בכנסת הבאה, אבל בזמן שהבחירות מתקרבות, חלום הדירה רק הולך ומתרחק. כן, ועמית סגל, גם החלום של שרי יש עתיד משולחן הממשלה, כי עכשיו אתה מעדכן אותנו שלא רק לפיד בחוץ, אלא השאר גם. נכון, החלטה לא מפתיעה של השנה. מפתיעה, כן. ארבעת שרי יש עתיד האחרים מתפטרים גם הם מהממשלה. סתם פרט טריוויה מעניין, בשבוע הקרוב ימלאו שנה וחצי להבטחה של לפיד שיהיה יותר טוב. אני לא חושב שאף אחד האמין שהם יבלו את זה כחברי כנסת מהאופוזיציה. לא ברור עדיין אם הוא יהיה יושב ראש האופוזיציה. את רואה את רשימת המתפטרים והמפוטרים המלאה. תוסיפי גם את גדעון סער ואמיר פרץ מהשבועות האחרונים. עוד שתי הערות. אחת, אף אחד לא אומר שהוא לא יושב עם בנימין נתניהו ולהפך, אבל זה קורה בערב שמפלס הדם הרע והשמצות כבר שובר כל שיאים שראינו בשנים האחרונות במערכות בחירות. מפחיד לחשוב איך נראות ישיבות קבינט אם חלילה נידרש להם בנסיבות כאלה ב-48 שעות הקרובות. עמית, תודה, ואנחנו רק לומר שההחלטה כמובן הולכת לבחירות מוקדמות משפיעה על עוד נושאים, ועל כן אתה יושב כאן בסבלנות כבר זמן, מה משה נוסבאום, ותודה על כך. ואנחנו מדברים על ההכרזה בענייני המפכ"ל, שייתכן שתוקדם. זו אחת האפשרויות. סוגיית המינויים מעסיקה מאוד ביממה האחרונה את השר לביטחון פנים יצחק אהרונוביץ'. ככל שידוע לנו, אתמול הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה לקבל חוות דעת, ולפי מה שנאמר לנו, ההתלבטות בלשכת היועץ בנושא הזה גדולה. על פניו יש שלוש אפשרויות. האחת, הכרזה על מפכ"ל משטרה או נציב שירות בתי הסוהר חדשים כבר בימים הקרובים ולכל היותר עד מועד ההכרזה על מועד הבחירות החדשות, כלומר עד יום שני בשבוע הבא. האפשרות השנייה, פנייה למפכ"ל דנינו ולנציב שירות בתי הסוהר פרנקו להסכים להאריך את כהונתם עוד בכמה חודשים, בין השאר גם למנוע מצב שבו באותו זמן נכנסים לתפקידם שר, מפכ"ל ונציב חדשים, מצב לא בריא מאיפה שלא מסתכלים עליו. האפשרות השלישית היא קביעה של היועץ המשפטי לממשלה ששום דבר לא משתנה, כלומר שהשר אהרונוביץ' מכריז בסוף החודש מי יהיו המפכ"ל החדש ונציב שירות בתי הסוהר החדש, והשניים ייכנסו לתפקידם כמתוכנן בתחילת מאי. מבחינה חוקתית האפשרות הזאת נראית כרגע מאוד בעייתית. בכל מקרה, דבר אחד אפשר כבר להעריך, שהשר אהרונוביץ' נערך כבר בימים הקרובים להכריז על מפכ"ל ונציב חדשים. ייתכן שהוא כבר קיבל את ההחלטה מי הם יהיו.
תודה רבה, משה. אמנון אברמוביץ', סכם עבורנו אם אתה יכול את כל הדברים ששמענו כאן במשדר הזה, ולאן אנחנו הולכים. תראי, אני ממש בקצרה רוצה לחזור לנאומו של מר נתניהו, נאום שאני, את כל רגע הוא מעורר בי משהו חדש. נתניהו דיבר לממשלה הקודמת כממשלה מצוינת. הוא שכח, כעת חיה לפני 3.5 שנים הייתה המחאה החברתית, מאות אלפי אנשים ברחובות, והוא אומר מדינה מצוינת. את יודעת, זה מראה על קו מחשבה, נקודת מוצא. הוא חושב על עצמו, על הממשלה, לא על החברה, לא על הכלכלה, לא על מדינה. והוא בן של היסטוריון. את יודעת מה אמר? וזה כולה לפני 3.5 שנים. מנחם בגין אמר פעם, על סופר אחד, אומרים שהנועם איננו היסטוריון, אבל עד כדי כך לא היסטוריון. בוא נסכים שהוא בעיקר חושב על הבחירות, וכך גם הוא דיבר הערב. אמנון, תודה רבה, גם תודה עמית. ואנחנו נצא עכשיו להפסקה. נחזור כמובן לעסוק עוד בפוליטיקה, וגם הדברים האלה, תודה לאלעד מפריז. אנחנו חוזרים לפוליטיקה ולמערכת היחסים בין נתניהו ללפיד, שאיך נאמר בעדינות, לא הייתה אהבה ממבט ראשון. כשמסתכלים על הצורה שבה הם דיברו, מקשיבים לצורה שבה הם דיברו זה על זה מול המסך לאורך הקדנציה, בעצם קשה להאמין שברית הזוגיות ביניהם שרדה כמעט 2 שנים. אסף יחזקאלי כתבנו על השותפות הכפויה שהתנהלה מול בין ראש הממשלה למנהיג יש עתיד. הנה. גדולות. נאמר לכם בזהירות, סביר מאוד להניח שבנימין נתניהו הוא ראש הממשלה הבא של ישראל, אבל האיש החשוב במדינת ישראל הוא יאיר לפיד. אנחנו רואים את שני האנשים שבמידה רבה יצטרכו ללכת יחד ולקבוע איך נראית הממשלה הבאה. אפשר כנראה לחזור אל הרגע הזה. שני נאומי בחירות מקבילים. ראש ממשלה שמפלגתו מצטמקת מול המטאור החברתי שעשה את מה שאף מפלגת מרכז לא עשתה לפניו. היום אתה מתמודד בבחירות הבאות לראשות הממשלה? אני מניח שכן. אתה תנצח את הבחירות הבאות? אני מניח שכן. אפשר תמיד לחזור אל המשפט הזה של לפיד, יומיים אחרי הבחירות, ועוד בטרם נפתח המסע ומתן. משפט שיקבע אצל ראש הממשלה את דימוי לפיד כפוליטיקאי חתרן, שינסה להדיח אותו ברגע שרק יוכל. ואולי צריך לחזור אל היום הזה, דצמבר 2004, לפני 10 שנים בדיוק. שלום לכם וערב טוב. שרי שינוי אמורים לקבל ממש כעת מכתבי פיטורין מן הממשלה. גם אז הם רבו על התקציב. אריק שרון פיטר את אביו, טומי לפיד, הפנה עורף לשינוי, פתח את הדלת בחזרה לחרדים וסימן את שקיעתה הסופית של מפלגת החילונים מרכז הגדולה. המפוטרים הטריים, אנשי שינוי, מנסים לשכנע בעיקר את עצמם שהישיבה באופוזיציה תעשה להם רק טוב. 15 ביוזמתם ויתרו על הכיסאות שלהם רק ממני שהבטיחו לבוחרים שילחמו בסחטנות החרדית. ילמדו את זה בבתי הספר של פוליטיקה. יאיר לפיד ודאי זכר את היום הזה היטב כשנכנס אתמול לפגישה הקשה עם ראש הממשלה. כך או כך, לא אהבה גדולה הייתה שם, אלא מאזן של חרדות. חרדה של נתניהו מחתרנים, חרדה של לפיד מכל תקלה שתרחיק אותו מהמסע אל קצה הפירמידה. אני יאיר לפיד, בן יוסף טומי זכרו לברכה, ושולמית תיבדל לחיים ארוכים. מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. אם אני אקשל, ראש הממשלה יקשל. אין, אתה לא יכול להיות ראש ממשלה מצליח אם שר האוצר שלך נכשל, כי אם אתה עם שר האוצר שלך נכשל, הכלכלה שאתה ממונה עליה נכשלה. החיבוק של בנט ולפיד היה בעיני נתניהו סמרטוט אדום. נתניהו הרי לא התקשר לבנט למחרת הבחירות, ודחק אותו בפועל לזרועות לפיד. הברית ביניהם זיקתה את נתניהו בתואר, ראש ממשלה שכל שותפיו נכפים עליו. לפיד מצויד ב-19 מנדטים, קפה על נתניהו קואליציה עם הבית היהודי ועם כל החתולים השחורים שבין נפתלי בנט לבין משפחת נתניהו, ובעיקר בלי החרדים שאליהם התרגל נתניהו כשותפים שקטים. השותפות עם ליברמן פעלה לרעת נתניהו וצימקה את עשייה המשותפת של הליכוד וישראל ביתנו ל-31 ח"כים. יש עתיד דרשה וקיבלה מגוון שרים חברתיים. אם מישהו חושב שאני הלכתי לפוליטיקה רק בשביל לפתור את הקטסטרופה הכלכלית שהשאירה פה הממשלה הקודמת, אז הוא לא מבין מה אנחנו עושים פה. ההתחלה הייתה כתובה מראש. לפיד נדהם במרכאות לגלות את הבור התקציבי, האשים את הממשלה הקודמת, ונתניהו חמק מהאשמה. דווקא שטייניץ נתפס כמי שהיה אחראי לגרעון.
לבני נעצה בתורה בנתניהו ובבנט סיכות מדיניות קטנות, ולפיד נתפס כמי שבאמת מכוון לאמצע. חוק השוויון בנטל שרד קיצוצים וצמצומים והגיע בגרסה חיוורת אל ספר החוקים, ואפילו מכסה דק של הסכמות כיסה גם את מבצע צוק איתן, שבו נראה היה כאילו הקבינט מאוחד, מתון ומידתי, עד שהכביסה התחילה להתכבס בחוץ. בלחימה לא עוצרים, ממשיכים עוד ועוד ועוד. אני בכלל מציע לחבריי בקבינט, דווקא תנהגו כמו שאני נהגתי. נתתי כתף ודיברתי פחות. החמיצות של אחרי צוק איתן גרמה לשרים להאשים זה את זה ולחשוף פוזה ביטחונית ניצית. ההידרדרות הביטחונית שהיעדר אופק מדיני תרם לה, הזניקה את חוק הלאום שצבר תאוצה והפך קרדום פוליטי לחפור בו. אני נחוש לקדם את חוק הלאום בנוסח שאני אביא. הוא חוק גרוע שמנוסח רע. וברקע, המרמור האזרחי המתמשך והמוצדק על יוקר המחיה הנצחי. או אז יצא רימון הפירוק מהאפוד ונשלפה הנצרה. מה מאפס היא תוכנית טובה? תראה, היא תוכנית ששר האוצר מאמין בה. אתה לא? הוא קידם אותה, ואמרתי לו, תשמע, אם אתה מאמין בזה, בסדר. החרדים אומרים שאמרת להם שאתה מתנגד לתוכנית הזאת, שהיא רק תוביל לעליית מחירי הדיור. אני לא הייתי נלהב, אני לא מכחיש את זה, אבל אמרתי, אנחנו ב... איך אומרים? בשותפות, אתה מאמין בזה? נלך. נתניהו מזלזל בגדול בבייבי של לפיד, חוק המע"מ אפס על דירה ראשונה מקבלן, וזה לא משנה שכל הכלכלנים מתווכחים בעד ונגד החוק. מה שקבע הוא העובדה של לפיד ניתן לסחיטה בעניין הזה, לא מעט בגלל ההחלטה שלו עצמו, שבלי מע"מ אפס אין קואליציה. במצב הזה, ההצבעה של יש עתיד בעד חוק ישראל היום, ודאי לא שיפרה את היחסים. בחודש האחרון הוא לא דיבר איתי מילה מעבר לשולחן הממשלה. על הכלכלה צריך לשמור. הכי קל לפזר הבטחות לכל אחד. והנה, אין חוק מע"מ אפס, ואין קואליציה, ואין שוויון בנטל, ואין יישום מסקנות ועדת גרמן. והאחריות רובצת לפתחם של שני אנשים, שסופו של הרומן ביניהם היה ידוע מראש. קצת יותר מ-20 חודשים, זה יחזיק. עד כאן המהדורה שלנו. בחצות חדשות הלילה עם דוריה למפל וליאור פרידמן. עכשיו, אצילו אני לא יודע לבשל ארוחת הסיום. ערב נפלא שלכם.